שלום. אוף. אני באמת עליתי לפני 18 שנה. אמנם אני לא עליתי בתור ילדה, ועליתי בתור יהודיה גאה, אבל התמיכה שקיבלתי, האהבה שקיבלתי, עזרה לי להיות ישראלית לגמרי תוך כמה חודשים. אנחנו בתור קרן נדב, שזה קרן משפחתי, יש פה כמה שולחנות של עשייה משפחתית שבוחרת בצד טוב, אז אנחנו בקרן נדב, שזה קרן משפחתית שלנו. תודה. שכנראה שגנים שלי בלבחור בצד הטוב קיבלתי מאבא שלי, שהוא הקים את הקרן. אנחנו שיתפנו פעולה עם העמותה כדי לעזור לילדים אוקראינים שהגיעו לפה בתור פליטים מתחילת המלחמה. העמותה נתנה לנו הזדמנות, ואני רוצה להגיד תודה לחסקי, תודה ענקית על כל מה שאתה עושה. כולם קיבלו פה הרבה תודות, אבל אנחנו יודעים מי זה בן אדם שעושה את כל העבודה ומוביל את כולם, אז תודה. אנחנו קיבלנו הזדמנות לתת לילדים האלה את האפשרות לחזק את השורשים שלהם, להרגיש שהם חלק מהעם היהודי, וזה מה שאנחנו עושים בקרן נדב, וזה מה שאנחנו עושים באנו, מוזיאון שחלק מכם מכירים. וזה מה שאנחנו מאמינים עוזר לילדים האלה לבנות את עצמם כמישהו שטוב, שעושה ותורם ומגדל עוד דורות קדימה. אז אנחנו ממש ממש מודים על האפשרות שניתנה לנו, ותודה רבה.